は私。私よ。私。それは私。それは私。それは私。それは私。それは私。私よ。それは私。私よ。それは私。私よ。שלום לכם, תוכנית שנייה של החדר האינטימי שלי מתחילה, תוכנית שבה אני מציע כל מיני רעיונות, משתף אתכם בהגיגים, מדבר על כל מיני נושאים שהחלטתי עליהם מראש, ומשמיע לכם מוזיקה שבדרך כלל מתקשרת לתקופה שאני נמצא בה בחיים, לאיזשהו משהו ספציפי שקרה לי השבוע, או כל מיני דברים כאלה. קודם כל, דבר ראשון, אני כבר רוצה לשתף אתכם ולהגיד שהנה יש מיקרופון חדש, אני מקווה ששומעים אותי קצת יותר טוב, כי שמעתי תלונות מחברים טובים ששמעו את התוכנית הראשונה ואמרו, תקשיב, קצת קשה לשמוע אותך. אז תודה על כל המגיבים וכל אלה שאכפת להם מהתוכנית וממני בכלל. ותודה גם לליבי שהציע כל מיני הצעות פרקטיות לאיך לשפר גם את התוכנית מבחינה טכנית וגם מבחינה מהותית. אני עוד לא יכול ליישם את כל הדברים שאמרת לי ליבי, אבל אני מבטיח שעד התוכנית 100, בסך הכל עוד 98 תוכניות, זה יהיה מושלם. אז בואו נתחיל את התוכנית. אני יונתן שוורץ, לא אמרתי, עכשיו אתם יודעים, ואנחנו היום נדבר על מוזיקה מזרחית. למה? מיד.
דודו טסה והכווייתים התחילו לנו את התוכנית המזרחית שלנו, והסיבה שבגללה אני מקליט היום תוכנית על מוזיקה מזרחית היא בגלל שהיום, 13 באפריל 2012, יום שישי, אנחנו כבר, אפשר לומר די במוצאי חג הפסח שעליו דיברתי באריכות בשבוע שעבר. בשבילכם זה בתוכנית הקודמת, כי זה כבר מזמן לא לפי שבועות. ומחר בערב חגיגות המופלטות מתחילות, ואני חייב להגיד שהחג הזה, המימונה, הוא אחד החגים הכי מוזרים בשבילי. אני כל שנה מוצא את עצמי, מאז הצבא בערך, מחפש משפחה לחגוג אצלה את המימונה, למרות שתכלס, כל שנה אני שואל למה חוגגים מימונה, כל שנה אני מקבל תשובות מתשובות שונות, תכף אני אקרא לכם תשובה מה הוויקיפדיה אומרת על המימונה, אבל בגדול זה פשוט חגיגה, ואוכלים מופלטות, ואני אוהב מופלטות, ואני לא יודע איך זה פתאום הפך להיות משהו שכל עם ישראל חייב לעשות, אבל אני בעד באופן כללי. ולכן התוכנית הזאת זו תוכנית שמדברת על, אולי לא תוכנית מרוקאית, הרי דודו טסה לדוגמה הוא עיראקי וכווית ועניינים, אבל בוא נעשה השטחה של כל העניין. אם כבר כל עם ישראל הוא עממיקו, אם כבר כל עם ישראל חושב שאייל גולן הוא זמר השנה, זמר העשור אפילו, והיום כבר אין קיפוח של מוזיקה מזרחית וים תיכונית נקרא לזה, אז נראה לי שכבר הושלם הגלגל הזה. אני מקופח כבר כאשכנזי. המוזיקה שאני גדלתי עליה, שהיא כבר לא נעים להגיד, היא בעיקר מוזיקה קלאסית מהתקופה הרומנטית. אני גדלתי על צ'ייקובסקי, גדלתי על בטהובן, וגדלתי גם על מוזיקת פופ מערבית לחלוטין. כולנו גדלנו על ברכי ה-MTV בסופו של דבר, וגם המוזיקה ששמעתי בעברית הייתה מוזיקת רוק לכל דבר. אז לבוא ולהגיד היום שאני שומע אייל גולן ושרית חדד זה אנדרסטייטמנט מבחינתי. זאת אומרת, זה הפך להיות כבר משהו שהוא במחזור הדם של כולנו, ולכן גם לחגוג מימונה זה לא דבר שהוא כל כך מוזר. השאלה היא איך קרה המהפך הזה שממוזיקה מזרחית מקופחת זה הפך להיות מוזיקת מיינסטרים. הכי, כאילו, מי לא מכיר את דודו אהרון היום? מי לא מכיר את משה פרץ? וגם אם אנחנו צוחקים על המוזיקה הזאת, ואומרים שהיא נחותה ועלובה, והמילים שלה הם לא המילים של חיים חפר, לדוגמה, אז עדיין, זאת המוזיקה המקובלת היום בכל כלי התקשורת הגדולים. זאת המוזיקה שמובילה את ערוץ המוזיקה הישראלי, ערוץ 24, וזו תופעה מעניינת שלא חייבים רק לבקר אותה, אפשר גם לראות אותה כתופעה שאני חושב שווה לחקור אותה. איך זה קרה, המהפך הזה, ולשמוע בימינו בן אדם מזרחי מקופח, יש בזה משהו קצת מוזר. המזרחים הם כבר לא המקופחים בחברה שלנו. אני מכליל פה כמובן, ואני כבר עושה השטחה, אבל מי שבאמת מקופח בחברה שלנו כיום זה לפי דעתי אתיופים, השכבות החלשות והנמוכות, שאפשר, יש כאלה שאומרים שרובם מזרחים, אבל זה בעיניי כבר לא הכי מדויק, צריך לבדוק את הדברים מחדש. לא בדקתי את הנושא, אל תרגמו אותי באבנים, אני אומר את דעתי האינטימית, החדר האינטימי שלי. אני אשמח לתגובות כמובן בעניין הזה, אני אשמח ללמוד אם אני לא מספיק יודע, אבל זו דעתי ככה בשביל להתחיל את התוכנית. אז מה זה מימונה? לפי אליבא דה ויקיפדיה, מימונה הוא חג עממי, הנחוג במוצאי שביעי של פסח, באיסרו חג. מקור המנהג הוא בעיקר במסורת יהדות צפון אפריקה, יעני בעיקר מרוקאים בארץ, ולפי השערת החוקרים החל במאה ה-18. אחד ההסברים לקיומו של חג נוסף זה, שזה מעניין, זה לא ידעתי, היא הזהירות היתרה שהייתה מקובלת במהלך ימות הפסח. מה זאת אומרת? היו נזהרים שלא לאכול איש אצל רעהו בשל שוני במנהגים הקשורים להימנעות מחמץ וכיוצא בו. לכן, מיד לאחר פסח, היו מארחים איש את רעהו כדי להראות שמה שלא אכל אצלו בפסח לא היה בגלל איבה, אלא בגלל חומרה, והנה עתה הם אוכלים איש ממאכלי רעהו. יעני, כמו אמרו בזמנו בארץ נהדרת, יאללה, סולחה!
התמונה שאני מסתכלת, של מי הפנים המוכרים. פתחתי את החלום, העננים הסתירו את השמש, רציתי לגעת אך איבדתי תחושה. משהו נחתם שם, אני לא זוכרת, אולי מישהו יבוא ויאמר בוקר טוב, בוקר טוב גברת, בוקר טוב, בוקר טוב לכל הילדים, בוקר טוב לכל אלה שלא היה להם לילה. של מי התמונה שכה כואבת, איך הפנים אצלי נשמרים. משהו קורה לי, אני מתגעגעת, אולי מישהו יבוא ויאמר בוקר טוב, בוקר טוב גברת, בוקר טוב, בוקר טוב לכל הילדים, בוקר טוב לכל אלה שלא היה להם לילה. אי אפשר להישאר אדיש לקול הזה, לשיר הזה. זה שיר שהפך לי את העולם כששמעתי אותו בפעם הראשונה. דיקלה, בוקר טוב, או כמו שאני נוהג לקרוא לו, שיר היולדת. תדמיינו את דיקלה יולדת עם הקול האדיר הזה שלה. אפילו כשהיא שרה בוקר טוב, זה נשמע כאילו שהיא ממררת בבכי. רוצים רק לחבק אותה וללטף אותה ולהחזיר אותה לרחם. את האישה המדהימה הזאת, שבעיניי עושה מוזיקה מזרחית הכי איכותית שיש בארץ, ממש. חוץ מדודו טסה שהתחיל עכשיו, היא עשתה את זה הרבה לפניו, אבל הוא בא מעיראק והיא באה ממצרים. זה ממש ממש
שכנים, כמו שאומרים, שכנים. טוב, עכשיו סיפור אישי לגבי איך אני התחלתי לאהוב מוזיקה מזרחית. כאמור, אני לא הבנתי את המוזיקה הזאת. כמו כל אשכנזי מערבי מקופח, הרגשתי שאני פשוט לא הבנתי את המוזיקה הזאת. היא הייתה בשבילי מוזיקה ארוכה, בלתי נגמרת, עם כל מיני מעוולים וכל מיני גליסנדואים של כינורות ורבעי טונים, כל הדברים האלה שבדרך כלל אומרים על מוזיקה מזרחית. הדבר הכי מזרחי ששמעתי בילדותי היה טנגו ארגנטינאי. אם ככה תעשו השוואה בין שני סוגי המוזיקה, תראו שיש הרבה מן המשותף. וככה, פשוט לא יכולתי לסבול אפילו את המוזיקה הזאת. גם לא הייתי מהאנשים שצופים בקביעות בסרטים הערביים של ימי שישי שהיו בערוץ אחד. לא התחברתי לכל התרבות הזאת. ואז, כשהייתי בן 10 מטופש, אני שמעתי בקביעות את מצעד הפזמונים הישראלי ברשת ג' במשך שנים, והמטרה הייתה, מבחינתי לפחות, להכיר את כל מה שחם וחדש במוזיקה הישראלית. לא היה אינטרנט, לא היה ערוץ המוזיקה הישראלי, לא היה... בקיצור, היה את המצעד הזה, ואני הייתי מכור אליו. וגם במצעד שהיה הכי אשכנזי, עם איזה נציג פה ושם של מוזיקה מזרחית, כי כמובן אז לא היה מקובל כל כך לשמוע את המוזיקה הזאת, לאט לאט המוזיקה המזרחית נכנסה והשתלטה על המצעד, ושמתי לב שכנראה שמשהו גם באוזן שלי, גם אני נפתחתי קצת למוזיקה הזאת. עד שהגיע פיני חדד, שעשה ביצוע מרטיט לב מבחינתי לשני סיפורי אהבה קטנים של החברים של נטשה. עכשיו, סיפור עוד יותר מביך. אני לא הכרתי את השיר הזה קודם. זאת אומרת שמבחינתי, הגרסה המקורית של השיר הזה זאת הגרסה של פיני חדד, שתכף תשמעו אותה ותבינו על מה אני מדבר. יש שם מיתרי כינור נשפח, ויש שם כלי סיטר ככה שמנגן, יש שם את כל הקלישאות של המוזיקה המזרחית, אבל עד היום, כשאני שומע את השיר הזה, אני מתרגש כי זה השיר הראשון שהחדיר אצלי בנשמה את הרעיון, פשוט הבנתי מה זה מוזיקה מזרחית ולמה אנשים כל כך מתרגשים ממנה. זה קצת כמו מה שנקרא טעם נרכש, להבין למה וויסקי זה דבר טעים, למה חריף זה כנראה כן סוג של טעם ולא רק סוג של צריבה בלשון. לא שאני אוהב וויסקי ולא שאני אוכל חריף, אבל מוזיקה מזרחית, בזכות פיני חדד, התחלתי לשמוע והתחלתי להיפתח לאט למוזיקה הזאת. אז נכון שזה מוזיקה מזרחית לייט, בעיקר לעומת מה שכבר השמעתי בתוכנית, ונכון שאחר כך שמעתי את הגרסה המקורית ואמרתי וואו זה מקסים, אבל אני עדיין חושב שהגרסה המקורית במרכאות כפולות שלי לשני סיפורי אהבה קטנים מנצחת את הכל ופתחה אצלי לפחות תקופה שאני פשוט חב לה הרבה מאוד בפלורליזם התרבותי שלי. הוא אוהב אותה והיא אותו, זה נחמד, זה נחמד, זה נחמד. אבל האמת היא שהוא פוחד, והיא גם כן להיות לבד. אז מה שווה כל סיפור האהבה הזה אם אין פה פרחים וכינורות דביקים שמנגנים? אז מה שווה כל סיפור האהבה הזה אם אין פה פרחים וכינורות דביקים שמנגנים? זה לא רומן, זאת סתם בדידות, אל תהי מודאגת. זה לא עובד
והיא אותו. זה נחמד, זה נחמד, זה נחמד. מרטיט לב, עד היום, בעיניי. לא אכפת לי מה תגידו. חצי תוכנית עברה, איך הזמן רץ, אי אפשר לעצור אותו, אין מה לעשות, וזה אומר פינות. יש לנו כמה פינות בתוכנית שלנו, אנחנו נתחיל מהפינה של שיר השבוע, וזה דווקא לא שיר מזרחי, בואו ניתן קצת הפסקה מהתבלינים, ונגיע לאוכל עצמו, סתם. שיר השבוע שלי, הוא נקרא Little One, הוא שייך לזמר בשם אליוט סמית, זמר שהתאבד ובגיל מאוד מאוד צעיר והפך להיות אגדה כמובן מיד אחרי מותו, כמו הרבה רבים וטובים לפניו ואחריו, וזה שיר מרטיט לב לא פחות מהשיר הקודם ששמענו, אין לי הרבה מה להגיד עליו, פשוט תקשיבו. One more little one, I'll go down, stay down, sleep the rest of the day. Dream new music to calm down, stay down and keep evil away. I can hear you asleep, changing your shape, dissolving some dream. As a new one appears to take you along where you've never been. One, two, three, four, five, six, seven. Moonlight tonight, it seems to belong to me. 'Cause even those who can't sleep, they need some company. One hit wouldn't hurt a bit. Slow down, see what's theirs to find. If it's good, you won't know, and I won't go and find that I'm done. If I seem to be reckless with myself, it's the fault of no one. All things have a place under the moon as well as the sun. One more little one, I love you. מרטיט לב גם או לא? אמרתי לכם, הזהרתי אתכם. ועכשיו מהר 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 נעבור לפינה השנייה שלנו, פינת האביב, פינת הפיטר פן. לא מצאתי, חיפשתי כל השבוע שיר מזרחי שקשור לפיטר פן, לא הצלחתי למצוא. אם אתם מכירים ואני איכשהו פספסתי, אתם מוזמנים לשלוח לי או לידע אותי בעניין ואני אשדר את זה כאן.
אבל ככה מצאתי משהו ביניים שכזה. אם בארץ לעולם לא, האשכנזים הם כמובן פיטר פן וחבר מרעיו, אז המזרחים הם שבט אדומי האור והאינדיאנים, כן? שהם נלחמים כמובן בשודדי הים, שבטרמינולוגיה הזאת אתם תחליטו מי הם בחברה שלנו. אז לכבוד העולם המזרחי של פיטר פן החלטתי להשמיע היום את השיר של האינדיאנים, שיר הפיוס והסולחה, ששבט אדומי האור עושה לפיטר פן אחרי שהוא מציל את לילי נמר, ביתו של ראש שבט אדומי האור, מידי קפטן הוק הרשע והאכזר. אם אתם לא מבינים על מה אני מדבר, תקראו כבר את הספר, תראו את ההצגה, תראו סרט, תעשו משהו. בואו נחגוג. חיה סמיר, כמובן, שרה את השיר הזה, וגם היא דוגמה בכל זאת, היא גדלה כיהודייה, וגילתה אחר כך שהיא מוסלמית, והיא שרה בעברית ובערבית, וכל הסימני השלום שקשורים בכל השירים שלה ובכל האומנות שלה בכלל, גם קשורים בצורה מסוימת לכל התוכנית הזאת. ועכשיו, בשבוע שעבר, בעצם חנכתי פינה נוספת בלי שהייתי מודע לה, ואחרי ששמעתי את התוכנית אמרתי וואלה, יש כאן פינה נוספת שלא הייתי מודע לה, והפינה נקראת אתם זוכרים את השירים.
בכל שבוע אני אשמיע כאן שיר שצרוב בתודעה הקולקטיבית שלנו ואיכשהו לא שמענו הרבה מאוד זמן. זה מין שירים כאלה שכשאתה שומע אתה אומר וואו, כמה זמן, אבל איכשהו אתה יודע את המילים. אז בשבוע שעבר זה היה בעיניי לפחות אבי תולדנו עם דיינו. מתי בפעם האחרונה שמעתם את השיר הזה ברדיו? והשבוע אנחנו חוזרים שנתיים לפני דיינו, 1987. אם דיינו היה בקדם אירוויזיון, אז זה דווקא שיר מהפסטיגל, וכמובן שהוא מתקשר גם לנושא של התוכנית שלנו היום. מהפסטיגל הזה, זה הפסטיגל הראשון שהלכתי לראות בלייב. זה הייתה חוויה בהחלט מרתקת. הפירוטכניקה שהייתה שם, היה שם תקליט שעליו, בעצם הבמה הייתה בצורה תקליט, והבמה עלתה וירדה ועלתה וירדה יחד עם המוזיקה. מבחינתי זה היה פאר הטכנולוגיה. זה הדהים אותי הדבר הזה, ועד היום זה מלווה אותי במחשבות בתור משהו שאני ממש נדהם ממנו. שנים אחר כך, דרך אגב, ראיתי את עלובי החיים באופרה הישראלית, ולקראת ההפסקה, הבמה כולה התרוממה עם כל השחקנים עליה, וזה עדיין עשה עליי את אותו אפקט, אני חייב להגיד. הדברים הקטנים שעושים אותי מאושר פשוט. בכל אופן, באותו פסטיגל, מי שזכה במקום הראשון היה כמובן אדם, אבל לא זה השיר שאני הולך להשמיע. היה שיר אחר שאיכשהו אהבתי מאוד. אני נוהג גם לרדת עליו וגם לשמוע אותו בתדירות די קבועה כשאני חושב על מוזיקה מזרחית קדומה שאני אוהב. רבקה זוהר, זאת הזמרת. אלי לוזון זה הזמר, וביחד הם ישירו על הסלסולים. בראשית שלה אומרים היה זוהר יותר, אולי זה השנים שפה נגסו בפלא, אבל אף פעם לא היה פה משהו אחר. אותה השמש עזרחה אותו ניחוח לילה, הבוסתנים המשקרים בצבע העלים, אותם צלילים שמתעגלים בקצב מעלה מעלה, מאז עולם תמיד תמיד היו פה סלסולים. הסלסולים, הסלסולים, הם מטמלים את האוויר. הסלסולים, הסלסולים, ומחשבים את כל העיר. הסלסולים על הקשתות, הסלסולים על השיער, הם מתפתלים על הדלתות וגם כובשים את המדבר. ולשירים, ולשירים, הסלסולים הם העיקר. כשאני לבד וקר לי בידיים, ורוח מזרחית פורצת לי מהחלון, את הטבור אני נותן לי עם כוסית של יין, ומסלסל עוד שיר שמחמם את הגרון. שסבא עוד סלסל שרקה איתו הרוח, גם אבא וגם אמא סלסלו אני זוכר. היום כשאני מלחין פזמון אני בטוח, בשני קולות יפים הסלסולים הרבה יותר. הסלסולים, הסלסולים, הם מטבלים את האוויר. הסלסולים, הסלסולים, ומחשבים את כל העיר. הסלסולים על הקשתות, הסלסולים על השיער, הם מתפתלים על הדלתות וגם כובשים את המדבר. ולשירים, ולשירים, הסלסולים הם העיקר. ולשירים, ולשירים, הסלסולים הם העיקר. ולשירים, ולשירים,
זה ביטחון? מה יותר חשוב ומה נכון? ממשלות קמות, ממשלות נופלות, הכל עניין של כיסאות. על מי תלך, מה תהמר? לראשונה אתה בוחר, ואם תכניס פתק לבן תעשה עוד בלגן. בלגן, איזה בלגן, כל אחד רוצה כיסא ואוטו, ואני בחוף הים ממלא טורים בטוטו. אם זכינו מסעולם ועוד אירוויזיון לקחנו, זה לא מעניין אותם, הם בקטע של בלגן. וואי וואי איזה ארץ בלגן, זבת חלב עם בלגן, חיים עם כל הבלגן, אוכלים את כל הבלגן. וואי וואי איזה ארץ בלגן, זבת חלב עם בלגן, חיים עם כל הבלגן, אוכלים את כל הבלגן. ישיבות קטנות, כיסים גדולים, שם חגיגה, פה מובטלים, זה לזה מגלגלים, גם השמאל, גם הימין, כולה חוזרת בתשובה, אבל עוד יש לה שאלה, למה כל אחד רוצה להיות ראש ממשלה? בלגן, איזה בלגן, כל אחד רוצה כיסא ואוטו, ואני בחוף הים ממלא טורים בטוטו. אם זכינו מסעולם ועוד אירוויזיון לקחנו, זה לא מעניין אותם, הם בקטע של בלגן. וואי וואי איזה ארץ בלגן, זבת חלב עם בלגן, חיים עם כל הבלגן, אוכלים את כל הבלגן. וואי וואי איזה ארץ בלגן, זבת חלב עם בלגן, חיים עם כל הבלגן, אוכלים את כל הבלגן. וואי וואי איזה ארץ בלגן, זבת חלב עם בלגן, חיים עם כל הבלגן, אוכלים את כל הבלגן. וואי וואי איזה ארץ בלגן, זבת חלב עם בלגן, חיים עם כל הבלגן, אוכלים את כל הבלגן. וואי וואי איזה ארץ בלגן, פוליטיקה רק בלגן. וואי פלנטיישן איזה בלגן, מה יעצור הבלגן? וואי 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 וואי, מי אמר שאין מילים טובות במוזיקה המזרחית, מי אמר? ועצם זה שהצליחו להכניס את המילה אירוויזיון לתוך שיר מזרחי, בעיניי זה הישג. והייתי חייב להשמיע את השיר הזה שיצא בשנת 99, כשזכינו באירוויזיון, וואי פלנטיישן, כל הדברים האלה שהוא אומר שם, זכינו מסעולם. הכל, איזו הייתה שנה נפלאה באמת, היה כיף נורא. טוב, אז שמענו קצת מוזיקה בסגנון עיראקי, שמענו מוזיקה מצרית, זה היה בסגנון טורקי, אפשר לומר, ואם כבר מדברים על מילים ומזרחי, אז מזרחי זה דבר מאוד מאוד כללי, כמו שאנחנו רואים. אמרתי שלו תוכנית שטחית וכללית, נכון? אז אנחנו מגיעים עכשיו להודו. גם שם יש אלמנטים מזרחיים במוזיקה, וגם שם יש מילים נהדרות. כדאי לכם להגביר את הווליום. אם עדיין לא התמכרתם לשיר הזה בתקופה שהוא יצא, בואו תתחילו להתמכר אליו כבר מעכשיו.
שישי הגיע ואני בג'ינס צמוד, יוצאת לי לבלות, נראית כזה חמוד. כל בחור שבי מביט נופל שדוד שדוד, עושה לו פרררה, עושה לו פרררה, אני רוקדת לי עוד ועוד, עושה רק פרררה, עושה רק פרררה, אצלי מותר מותר רק להביט, עושה לו פרררה. ניגש אליי, בחור כזה נחמד, הפעיל את כל קסמו, עליי זה לא עבד, נתתי להבין שרק לרקוד איתי מותר, עושה לו פרררה, עושה לו פרררה, אני רוקדת לי עוד ועוד, עושה לו פרררה, עושה לו פרררה, אצלי מותר מותר רק להביט, עושה לו פרררה. הבנות קצת מקנות, רוצות לחנוק אותי, אין להן ממה לדאוג כי באתי רק לרקוד, עושה לו פרררה, עושה לו פרררה, אני רוקדת לי עוד ועוד, עושה לו פרררה, עושה לו פרררה, אני רוצה רק לרקוד, עושה לו פרררה. שישי הגיע ואני בג'ינס צמוד, יוצאת לי לבלות, נראית כזה חמוד. כל בחור שבי מביט נופל שדוד שדוד, עושה לו פרררה, עושה לו פרררה, אני רוקדת לי עוד ועוד, עושה לו פרררה, עושה לו פרררה, אצלי מותר מותר רק להביט, עושה לו פרררה. ניגש אליי, בחור כזה נחמד, הפעיל את כל קסמו, עליי זה לא עבד, נתתי להבין שרק לרקוד איתי מותר, עושה לו פרררה, עושה לו פרררה, אני רוקדת לי עוד ועוד, עושה לו פרררה, עושה לו פרררה, אצלי מותר מותר רק להביט, עושה לו פרררה. פיו, זה שייך לרינת בר המדהימה, המדהימה. השיר הזה הוקדש לליאור. ואחרי, זהו, תמה התוכנית, תוכנית סובב עולם מזרחי, ולפני שאני אעשה לכם פרררה, אנחנו מגיעים לסוף התוכנית. כמו בכל סוף תוכנית, גם הפעם אני אקריא לכם קטע מתוך הסיפור שאינו נגמר של מיכאל אנדה באופן אקראי. פתחתי בעמוד והנה זה מה שכתוב בו. במשך שעה ארוכה למדי לא קרה דבר. הנה אני כאן, אמרה לבסוף בלט אל תוך העלתה. קולה הדהד בחדר גדול וריק, או שמה היה זה קול אחר, עמוק בהרבה משלה, שענה לה באותן מילים?
לאט לאט נגלה לה מתוך החשיכה נוגה אור אדמדם. הוא קרן מספר פתוח שריחף באוויר בטבור החדר הסגלגל כביצה. מוטה היה באלכסון כך שיכלה לראות את הכריכה שהייתה ממש בצבע הנחושת. על הכריכה, כמו על הקמע שענדה הקיסרית הילדותית על צווארה, ראתה אליפסה שיצרו שני נחשים האוחזים זה בזנבו של זה. בתוך האליפסה הייתה כתובה באותיות דפוס הכותרת הסיפור שאינו נגמר. מחשבותיו של בסטיאן התרוצצו כעלים בסערה. הרי זה בדיוק הספר שבו הוא קורא עכשיו. הוא הסתכל שוב. כן, אין ספק. זה הספר שבידו. איך יכול הספר הזה להתקיים בתוך עצמו? ועם השאלה הזאת, איך יכול בתוך עם אחד להתקיים גם מזרחי וגם אשכנזי, ואיך אנחנו יכולים לדבר על אותו דבר, אבל בעצם לחיות כאן ביחד בשלום או לא? אני עוזב אתכם, הולך לאכול מופלטות. אנחנו נתראה בתוכנית הבאה, בפליי הבא שתלחצו עליי. ביי ביי. מזל שיש אותה, תמיד את מנגנת, תמיד שלמה עם עצמך, ברוך את מלטפת את מיתרי אהבתך. איזה מזל, מזל שיש אותך, את מבינה אותי ואת מראה לי את עצמי, מתלהב כמו ילד, מתפנק בך ואז אני נשאר. בסוף כל לילה אני בא, את רזי צניעותך את נותנת לי ללמוד, וריחמת עליי כמו אם וניצחת איתי הכל. נסתר שבך, אוהב מה שגלוי, אני עבד לחוכמה שלך ואין בך כלום שפוי.